מה שאנחנו רואים פה זה סיירת אגוז, שנת 2005, עופרת יצוקה. רואים פה לוחמים מסתערים. והנה, מתקפה של מחבל. המחבל פוגע בהרבה. המחבל חוסל. והנה החופשים האמיצים שלנו רצים לטפל בפצוע. אנחנו רואים פה פצוע ירי. תראו איך החופשים פועלים לפי הסכמה. פצוע זז, זה לא טוב. פצוע מסמל לו שהוא לא שומע אותו. כן. פצוע לא צועק, ירו בו. אנחנו רואים כאן את סיטון. בא, עושה לו... קטיים, כן. מה אתה עושה פה בכלל? תלך מפה. אתה ערבי. אני ערבי מסתכל. אני ערבי. ואחד פולוס ואחד פולוס. תראו איזה... תתנגד! תתנגד! תראו איך החופשים האמיצים שלנו פועלים. תראו איך דוד פותח לו. בוא, אני אראה לכם, אתם תחת אש, תעבדו נמוך, אתם תחת אש, תעבדו. הרשימה שלנו היא 20 שטחית, הפצוע ככל הנראה מתחיל לסימני הלם. אנחנו צועקים חמצן, אבל בגלל שאנחנו בלאי אין לנו חמצן. לאחר שעברנו לצחיקת כפיים. חופשים באמת נותנים מכולם ולא נותנים לשום דבר לעצור באדם. ממש לשום דבר. אופק שלנו 140. תראו איך החופשים האמיצים שלנו פועלים לפי הסכמה ולא נותנים לשום דבר להפריע להם. שום דבר. הפצוע זה הדבר הכי חשוב והם לא יוותרו. לא משנה מה. אללהו אכבר. אוי הגוש קדוש. דפוק, אתה מצלם יפה. בכל מקרה אנחנו נאנוס את המחבל בתחת. מה שאנחנו רואים כאן זה הפרה חמורה של אמונת ז'נבה. הפצוע שלנו לבינתיים. איזה רשימות טובות אתה עושה? איזה ניסויים טובים? אני רואה שאתה עושה על הניסויים. הפצוע שלנו כנראה מתדרדר מרגע לרגע. קורס אומרי, ככה לא מטפלים בפצוע וזה דבר מזוויע פשוט מה שאתם עושים. פצוע חזר לנשמה. וחבר'ה, להתחיל כעת אתם יכולים להודות לצוות המטפלים שלנו. כל הכבוד. אף אחד לא יודע להרוג פצוע ככה.